יש דברים קשים שומעים על הגולה. קורונה עדיין מתפשטת ברחבי העולם ופוגעת גם באחינו בני ישראל באופן מיוחד. איך אנחנו צריכים להתייחס לנושא הזה? יש כאן שני עניינים. עניין אחד, להסביר לכם בחוץ הארץ, כנראה, כמו שאומר רבי יונתן אייבשיץ, שהשכינה תעבור לארץ ישראל, היא לא תהיה כבר יותר בגולה. ובגולה יש סכנה גדולה מאוד של אבודן. היא לא רק אבודן פיזי כמו שהיה בשואה, אלא יותר אבודן רוחני, התבוללות. כדבר הוא קורא לנו בשופר גדול, תקע בשופר גדול אחרתנו. אמר רב קוק, יש שופרות כשרים, ויש שופרות פסולים. שופרות הפסולים זה הצרות. מה שהקדוש ברוך הוא עושה כדי שעם ישראל יבוא לה, חזרה לה, כמו שכתוב, לא מצא מנוח. אם לא מצא מנוח, לא הייתה חוזרת. במיוחד יהודי ארצות הברית, צריכים לשים לב לנקודה הזאת. השופר תקע כעת פעמיים. פעם אחת בקורונה, עכשיו במהומות שעושים האפרו-אמריקנים שם, את העניין המהומות הללו, ומכוונים גם חלק מהם ליהודים. נכון, די ארצות הברית ודאי מקווים יותר לתגובות חזקות מאיתנו. יש כאן שני נקודות. נקודה אחת, שהיא פשוט, כיוון שזה לא ניכר שדווקא לעמומות הם כלפי יהודים, כי עמומות הם כלפי כולם, אז פחות מרגישים את הצורך. ודאי שצריך להתפלל עליהם, צריך להכיר תודה להם, אין מושג. אבל באופן פסיכולוגי יש מתנות שהם נותנים לנו כשחלילה יהודי ארץ ישראל היו בצרות, הם עשו נפש הכל, כי זה היה יותר ישיר ממש כבר יהודים. ומרגישים את הערבות של עם ישראל, כולם ערבים זה לזה. לעומת זאת, יהודי אמריקה היום הם בכלל האוכלוסייה שסובלת גם כן כולה. דבר שני, יש גם עניין רוחני. אני לא זוכר מי זה היה לפני 300 שנה, אחד מגדולי הספרדים שהיה בארץ הסביר שהקדוש ברוך הוא רצה שיהודי הגולה יפרנסו את יהודי ארץ ישראל, שיהודי ארץ ישראל יהיו צועים בחוץ לארץ. ואכן אנחנו יכולים גם לראות את זה ככה. כאשר בית שני היה בנוי על שני חלקים. עם ישראל בארץ עם בית המקדש וכאן היישוב היהודי, ונשארו בבבל. בבל עזרו ליהודים בארץ כמה פעמים, גם ברוחניות, כמו שריש לקיש אומר, אלמלא עזרה שעלה מבבל, נשתכחה תורה מישראל. אלמלא הלל שבא מבבל, נשתכחה תורה מישראל. אלמלא רב חייא שבא מבבל, נשתכחה תורה מישראל. זאת אומרת, הם עזרו הרבה ליהודים, וגם בכסף, בזמן מצוקה, כמו שעלו לבנות את בית המקדש בתחילת הבית השני, הם נתנו את הכספים ביהודי הבבל. וגם כן, ככה היסטוריונים טוענים שגם בזמן המלחמות, היהודי בבל היו שולחים תגבורות ליהודים בארץ, אבל לא הפוך. זה כמו שבאמת אומר אותו רב גדול הספרדי, שהקדוש ברוך הוא רצה שכל יהודי העולם יהיה להם קשר עם ארץ ישראל, לכן היהודים בארץ ישראל יצורים תמיד לעזרתכם שבגולה. עכשיו ברוך השם, עם ישראל בארץ כבר עומד על הרגליים, אז פחות, אפילו שמעתי חידושים, היה לפני כמה שנים מצב קשה בארצות הברית, אז הקרובים בארץ שלחו כסף לקרובים שלהם באמריקה, בדרך כלל זה להפך. אני הייתי פעם לא הלחם בארצות הברית בשביל לתת שיעורים, ואני בא לשם, פוגש יהודים תלמידים וכדומה, כל אחד מביא כסף, אני שואל אותם, לא באתם בשביל כסף, אבל זה כנראה המצב של זולון של אמריקה, בנוי ככה שהם תומכים ביישוב היהודי. אמרת להם, אני לא יודע מה לעשות עם זה, טוב, אני אקח את זה, אתחלק את זה לעני ארץ ישראל, וככה עשיתי. לכן, אנחנו כאן צריכים לסכם שני דברים. מצד אחד צריך לשכנע את יהודי הגולה, במיוחד עכשיו שעומדים להיות בחירות, מי יודע מה היה, אם זה יהיה השופר השלישי של הקדוש ברוך הוא שתקע, אם חלילה טראמפ לא ינצח. כמו שכבר אומרים שבגלל המצב הקשה של אמריקה, הקורונה וגם המהומות, ביידן, היריב שלו, זוכה ליותר אחוזים בסקרים. מי יודע אם זה לא, זה לומר ליהודים מספיק, חשבתם שבארצות הברית זה גם כן מקום מנוחה? לא.
כתוב בפורש, ולא מצא מנוח. הקדוש ברוך הוא אומר, בשפה של איסורים, בשפה של דוגמאות, בשטח, הקדוש ברוך הוא אומר להם, עלו הביתה, לכו לארץ ישראל, כי יהיה לזה. במיוחד, חשוב לזכור מה שאחד מהבנים של הרב אלישיב, זכר צדיק לברוכה, עשה גרה לגרה, וגרה לגרה יצא על הקורונה, עלו ועל זה שהוא את הארץ, כאילו הוא אומר, תעזרו את חוץ לארץ, בשביל זה בא הקורונה. גם כן, הגימטריה של הקורונה זה יוצא בו המשיח, צריך להתקדם למשיח, לבוא לארץ ישראל, לקדם את המשיח. כל הדברים האלה צריכים למסור ליהודי הגולה. המצד השני צריך לחייב אותנו, אנחנו צריכים הרבה הכרת הטוב לזבולונים של אמריקה. כל יהודי שהיה צריך כסף, בדרך כלל נסע לארצות הברית לקבל עזרה מיהודי ארצות הברית. זה חשוב מאוד להכיר להם תודה, להתפלל עליהם ולבקש מהמשלים שישימו לב עליהם. כמו שראש ממשלת אוסטרליה ביקש מטראמפ שיקפיד לשמור על הנתינים האוסטרליים שם, אנחנו צריכים יותר לבקש גם כן לשמור על היהודים שם, כיוון שרואים שהאנטישמים מלאים ממש נושאים את ראשם ומחמלים קצת את המומות גם כלפי היהודים יותר ממש אלה שאר האוכלוסייה. כל זה אומר לנו, מצד החובה שלנו להתפלל לחזק את ידם, אבל מצד שני צריך גם לומר להם, רבותיי, כנראה הגיע הזמן של סוף הגלות, בואו הביתה.